ערב טוב לכל הקהל הקדוש, גברים, נשים וטף, שבוע טוב, מזל טוב, אליהו הנביא, זכור לטוב, מתחילים את השבוע, יום ראשון כבר חלף ועבר במהירות, וכבר בפנינו יום שני, היום בעזרת השם, אנחנו נדבר בעניין שנשמה של יהודי זה כמו יהלום. חכמים אומרים בגמרא, למסכת פסחים כותבת הגמרא, לחזור בתשובה ולראות את האור. שהמאור שבתורה מחזירו למוטב. רחמים אומרים כשאדם חוזר בתשובה אז הוא זוכה לראות את אור התורה. אור התורה יכול להחזיר אותו בתשובה. נשמה של יהודי זה כמו יהלום. כל נשמה של יהודי זה כמו יהלום. יהלום ששווה הרבה מאוד. ויהלום, כשהוא מלוכלך, צריך ללטש, לנקות את היהלום. אנחנו אומרים בבוקר שקמים בבוקר ואנחנו מתפללים ברכות השחר, אנחנו אומרים נשמה תאורה שנתת בי, אתה בראתה, אתה יצרת, אתה יצרת בשרבה בקרבי, כל עוד הנשמה בקרבי מודה אני לפניך. אז גם בן אדם שהוא לא שומר תורה ומצוות, הוא לא דתי, לא שומר תורה ומצוות. והוא החליט שהוא קם בבוקר, והוא קורא ברכות השחר, אומר נשמה תאורה שנתת בי. גם הוא אומר נשמה תאורה שנתת בי. איך הוא אומר נשמה תורה שנתת בי? הרי הוא לא דתי, הוא לא שומע תורה מצוות. אז מה, איך הנשמה תורה? איך הוא, מה הוא משקר? הרי הוא לא שומר שבת, לא עושה מצוות. איך הוא אומר נשמה תורה שנתת בי? אלא הוא לא משקר. הוא לא משקר. גם הנשמה של יהודי שהוא לא שומר תורה ומצוות היא נשמה תאורה. הוא לא משקר, הוא אומר את האמת. את הנשמה אי אפשר להשמיד, את הנשמה אי אפשר להרוג, אבל את הנשמה אפשר ללכלך. זה אפשר. חוץ מלכלך את הנשמה אפשר לעשות כלום. לכן גם יהודי שלא שומר תורה ומצוות, הוא אומר נשמה תאורה שנתת בי. הנשמה שלו באמת תאורה. רק זה דומר ליהלום, שיהלום שווה מיליון דולר. והאדם מגיע לבורסה של רמת גן, תראה לי, אופש, זה 2.5 קראת, זה מיליון דולר, אתה צודק באמת. טוב, תביא את הכסף, הוא לא, לא יכול להביא לך כסף. למה? מה אמרת שווה מיליון דולר? נכון, שווה מיליון דולר, אבל הוא מלוכלך. בגלל שהיה לא מלוכלך, אני לא יכול לשלם לך. לך, תלטש אותו, תנקי אותו, תלטש את היהלום, תלך בגדה. אותו יהודי הולך, לוקח את היהלום, מלטש אותו, יש מכונה שמלטשת, מנקה. הנה היהלום זורח, מהיר. זה, חוזר אל הבורסה ברמת גן, יש את הפח שמו. מיליון דולר. הנה המיליון דולר. אז היהלום נשאר שם במיליון דולר, אבל הוא היה מלוכלך.
לא נותנים על יהלום מלוכלך. צריך לנקות בשביל שהיהלום נשאר לנקות. ככה זה נשמה של יהודי. גם האדם שלא שומר תורה בצורה, נשמה תורה שנתת בי, אתה ברתה, שמה שלו תורה, רק היא פשוט קצת מלוכלכת. מה הוא צריך לעשות? מה שהגמרא אומר מסכת פסחים, לחזור בתשובה ולראות את האור. המאור שיש בתורה, מחזירו למותר. המאור שיש בתורה, הוא מחזיר את האדם בתשובה. זה לחזור בתשובה ולראות אותו. ברגע שיורדים המסכים, מתגלים האורות. ברגע שאדם עושה תשובה, והוא אומר, חטאתי עוויתי, פשעתי אבא, אני חוזר בתשובה, אני מתחזק מהיום, אני מתחיל לשמור שבת, אני אתחיל להריח תפילין, יורדים לו המסכים. המסכים שהיו לו מול האור יורדים, ואז רואים את האור. ומה זה לחזור בתשובה ולראות את האור? מה הוא צריך לראות את האור? כמו אור של מנורה? דבר כזה? לא. אלא ברגע שאדם מתחיל לחזור בתשובה, הוא מתחיל להגיד איפה הייתי עד היום. תראו אלפי בעלי תשובה בלי הנרה. ברגע שהם חוזרים בתשובה, איך הם שמחים ללמוד גמרא, איך הם שמחים לעשות מצוות, איך הם שמחים לשמוע את השבת, נכנס בהם אהבת השם, נכנס בהם אמונה בשם, נכנס בהם דבקות ורוצים לעשות מעשים טובים, כל בית ישראל. זה האור. זה לחזור בתשובה ולראות את האור. המאור שבתורה מחזירו למותר. האור שיש בתוך התורה מחזיר את האדם בתשובה, מדריך אותו בדרך התורה והמצוות, משנה לו את החיים, יש לו עכשיו למי לפנות, יש לו למי להתפלל, הוא נהיה רגוע, הוא נהיה שמח, הוא נהיה עליז, הפה שלו מתנקה, המחשבה שלו משתנה, כולו משתנה. כולו משתנה. זה לחזור בתשובה ולראות את האור. האור שנכנס של התורה בנשמה של האדם, היא משנה לו את המהות. נשמה של הבן אדם זה מה שהבן אדם. נשמה תאורה שנתת בי. צריך פרשות לשמור על הנשמה שתישאר תאורה. ואז הכל מסתדר. שהנשמה לא נקייה צריך נקות. איך אתה מנקה? תהילים. על ידי תהילים. על ידי תפילה. ומצוות, עושה תורה, עושה מצוות, מעשים טובים, זה ניקיון, צחצוח של הנשמה. בדרך כלל אנשים לא מרגישים. גם כשאדם מתפלל, הוא לא מרגיש כל כך. כשהוא מניח תפילין, הוא לא מרגיש, הוא מתפלל, לא. כשעושה מצווה, הוא לא מרגיש, פשני, לא, זה... אבל זה עובד, זה מנקה. אפילו דוד המלך, עליו שלום אמר בתהילים, ערב קבסני מעמוני, ומחטאתי תארני. אפילו דוד המלך, רב שלום, אמר הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ערב קבסני מעווני, תכבס אותי מהעוונות שלי כמו מכונת כביסה. וכבר איזה עוונות היו לדוד המלך? לא היה לו שום עוונות. אבל בכל זאת, צדיקים רואים כל דבר קטן, כאילו, וואה, מה עשינו? חטאתי, עוויתי, פשעתי, ערב קבסני מעווני, תכבס אותי מהעוונות. רצה להיות דוד המלך כל הזמן נקי. הצרה שלנו זה האמונות. חומה שמפסיקה בינינו ובין אבינו שבשמיים. אבל יש לנו את הזכות שהקדוש ברוך הוא נתן את התשובה לפני בריאת העולם. באה התורה וכתרגה ואמרה, רגע, אתה עומד, מה לילוד אישה בינינו? אתה עומד לייצר בן אדם. אמרה התורה לקדוש ברוך הוא. הוא יעשה אמונות, הוא יעשה דברים לא טובים. הוא יעצבן אותך. בשביל מה לך לברוא בן אדם? ככה אמרה התורה לקדוש ברוך הוא. אמר לה, בורא עולם, בראתי תשובה לפני בריאת העולם. בראתי את התשובה לפני שנברא העולם. בראתי לאדם הזה, שאת אומרת שהוא יעשה חס ושלום משהו לא טוב, בראתי לו תשובה לפני בריאת העולם. כמו שאומר הרמב״ם הקדוש בהלכות תשובה, שאדם חס ושלום עושה את העבירה, והוא לא הולך בדרך התורה, אומר עליו, הרמב״ם הקדוש, הרי הוא מתועב, אחרי הוא זה, הרי הוא לא טוב בפני הקדוש ברוך הוא, מילים ממש קשים.
אבל ברגע שהוא חוזר בתשובה, מה אומר עליו הרמב״ם הקדוש רבי משה בן מימון? הרי הוא אהוב, הרי הוא נחמד, הרי הוא כמי שלא חטא מימיו. מה זה אומר הרמב״ם הקדוש רבי משה בן מימון? הרי הוא כמי שלא חטא. כמה מעלת התשובה? צריך לחזור בתשובה. רבי אליעזר אומר, אין ישראל יגלים אלא בתשובה. בזכות התשובה שעם ישראל יתעורר, הם יגאלו. בזכות התשובה. יש מעמד גדול לתשובה. כל יהודי שמתעורר אפילו פסיק קטן, זה בשמיים צעדים אדירים. אדירים. אבל מה נעשה? יש יצר הרע. ויש בורקס והחברים שלו שמפריעים לאדם. רוצים שכל הזמן הוא יהיה בדאגה, הוא מה יהיה, יקר לי, מר לי, רע לי, אין לי לי, כיף לי לי, במבה לי, שף לי לי, הכל לי. כל הזמן יצרה, רוצה שאדם ייכנס למראה שחורה וידאג, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה. או מה יהיה, לא יהיה כלום, מה יהיה. ככה יצר הרע הוא יודע איך להיכנס לבן אדם במוח. אפילו שיצר רע הוא גוף חיצוני, הוא לא נמצא בתוך האדם, הוא מחיצוניות לאדם. הוא מסובב את האדם, אבל הוא נכנס לו במוחין שאתה נותן לו מקום, ואז הוא מבלבל את האדם. תראו כמה אנשים, אתה רואה אותם פרצוף צ'עבאה, אבל לא צ'עבאה, עוד לא הגיע. או מה יש לך פרצוף צ'עבאה? מה, תבעו לך הספינות? היחד הנפלה. תשמח במה בורא עולם נתן לך לחם ושתייה ואוכל ואור ולישון ואתה בריא וישתב תבן שמולד מה רבו מעשה חש מלך לדום איך אומר רבי נחמן מברסלב כיוון שאני הולך לפלחם מה יש לכם אומרת הגמרא דאגה בלביש שיחנה יוציא אותה אז יש מי שאומר בגמרא שיחנה יגיד אותה למישהו שיוכל להוציא אותה ויש מי שאומר בגמרא שיחנה יסיח אותה בראש אולי אם האדם ידאג החשבון בבנק יעלה המניות הוויזות יעלו לו לא לא אבל כולנו יתפסים בזה יגיד מישהו שהוא לא דואג נגיד לו שהוא שקרן כולנו בני אדם כולנו נופלים כולנו עולים כולנו קמים כולנו יום קמים יותר חזק, יום פחות, יום יותר רוצים את השם, יום פחות. מי שרוצה את האמת, זה האמת. יכולים להגיד שאנחנו אדמורים, אנחנו לא אדמורים ולא צדיקים ולא רבנים. אנחנו יהודים פשוטים שמשתדלים ורוצים לעבוד את אבא שבשמיים. אבל הדברים האלה אצלנו חקוקים. יצר הרע לא רוצה שתעשה תשובה. יצר הרע מפחד שתלמד תורה. יצר הרע מפחד שתשמור שבת. יצר הרע מפחד שתניח תפילין. אז הוא יעשה את הכל שאתה לא תעשה את זה. יביא לך מבלבולים וזה ומדי וזה והנה אני ממהר לעבוד. עיקר שיהיה חושך ותפסיד את התפילין. בלילה אומר את זה. ברוך השם הוא לא הניח תפילין היום. לקחתי לו את התפילין היום. כך הוא עושה, אין לנו עיניים לראות, אבל העיניים אין לנו את הצרח, הוא אומר את זה, זכיתי היום, השתבר שמו, לא אין לי ארדבילין. היום התגברתי עליו. יהודה בן תמר אומר, אבי אז כאן אמר, וקל כאן נשר, ורץ כזה גיבור כערי, לעשות רצון אביך שבשמיים. מי שרוצה לעשות רצון אבא צריך להיות כמו אריה צריך להיות עז כמו הנמר צריך לרוץ כמו הצבי בשבע מטר כל קפיצה שהוא בריצה ולהיות קל כנשר אתה אומר לו בואי תפילה לך קשי אני עייף בוא תתפלל ים זבא תעלה תתפלל אין לי כוח אין לי קל לי לב רעב, רעב, רעב. מה רעב? אכלת חצי שולחן, מה רעב? מה רעב? עוד שנייה היית אוכל את המחבד גם, מה רעב? ברגע שמדובר בבורא עולם, פתאום כולם מקבלים רגליים קרות, קר לי, מה, איי, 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 אחד עשי לי, איי, אגב שלי, אמרתי לו, מה קרה? קודם לא היה אגב שלך. רק אמרתי לו, בוא נתפלא, איי, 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 פתאום הוא נזכר שכואב לו אגב. אבל לפני זה לא קרה לך אגב.
ככה זה רבותיי, שמדובר בדברים של בורא עולם, יצר הרע לא מוכן להם. למה? כי זה מה שישאר איתנו לעולם שכולו טוב. עולם שכולו טוב, העולם הזה פרוסדור, תכין את עצמך בפרוסדור שכנס לטרקלין. העולם הזה רבותיי רק מעבר, אנחנו רק עובים. אומרת הגמרא, מצווה הבא לידך אל תחמיצנה, באים לידך מצוות, תעטוף, תעטוף. אתה לא יודע מה יוליד יום, תעטוף. זכית להיות במקום של תורה, תלמד, זכית על מזה, תחטוף, תחטוף. כל מה שקשור לבוא עולם, תחטפה, תחטוף. תחטוף מצוות, תחטוף ציצית, תחטוף תפילית, תחטוף שבת, תחטוף משנה, תחטוף שיעור תורה, רק תחטוף. ככה אדם צריך להתנהל. עם כל הקושי שיצר הרע רוצה לבלבל את האדם, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין, אומרת הגמרא. יש יצר הרע, גם התבלין שלו זה התורה. ברגע שאדם עוסק בתורה, יצר הרע לא יכול עליו. לכן רבותיי, שיעורי תורה זה חשוב מאוד. כל יהודי כבר לא עיתים לתורה, כל אישה בת ישראל תשתדל בעזרת השם להתפלל תפילה ביום, לקרוא קצת תהילים, לעשות מצוות מעשים טובים, גם נשים, גם גברים, גם ילדים, כולם צריכים את בורא עולם, כולם צריכים תורה ומצוות. זה חיינו ואורך ימינו, בהם יגיע יומם ולילה, זה מה שיציל את עם ישראל, זה מה שיביא את הגאולה, זה מה שיביא את המשיח, זה מה שיביא את הברכה. אז לא נהיה בישיבות, אז מה? אז נלמד בבית. גם בבית, מלוא כל הארץ כבודו, אין עוד מלמדו. גם בבית אפשר לשבת במרפסת, ולקרוא משנה, ולקרוא הלכה, ולקרוא גמרא. לא קרה כלום, שתיית, לא כלום היום, לא צום ולא כלום, שתיית טעימה, מיץ תפוזים טעים, עם איזה זה, וקריאת תהילים, והשתבח שם עולם. מה רע? למה אפשר ללמוד בבית? אפשר ללמוד בסלון, לזכות את הבית. גמרא אומרת, כתוב את זה גם בזוהר הקדוש, בית שנשמעים בו דברי תורה, סופו שלא יחרב. בית שיהיה בו דברי אלוקים חיים, דברי תורה, אומרת הגמרא, סופו שלא יחרב. אדם שאומר דברי תורה בבית, מביא ברכה לבית, מביא הצלחה למשפחה, מביא לקירות, ישועות, ברכות, כל הבית הזה יתקדש. אפילו קצת שילמד. אז מי יודע מה בורא עולם מגלגל? למה הוא רוצה שאנשים ילמדו דווקא בבית? מוציא אותם מבית הכנסת, בית המדרש, להתפלל בחצר, להתפלל במדרגות, להתפלל על העצים. מעניין. מה יש שם במדרכות? מאוד מעניין מה בורא עולם עושה בסרט הזה. מאוד מעניין. פתאום אנשים פלים במדרכות, במקולות, בחצרות, על הגגות, מה קורה פה? הם רגילים לבת הכנסת, עושה להם הבורא עולם תוכנית 276, שנאמר לצאת בחוץ. אנחנו לא יכולים להבין למה ואיך, אבל שזה לטובה, ודאי. יש דברים מסתרים שאנחנו לא יכולים להבין. אולי יש שם איזה ניצוצות קדושה, אולי יש שם איזה דברים שאם לא היינו מתפללים ברחובות, אז הניצוצות, הבירורים האלה לא מתברים, המשיח לא היה בא. מי יכול לדעת? אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. אבל ודאי שבורא עולם עושה את כל הדברים האלה בעזרת השם לטובה, לברכה ולהצלחה. אנחנו נעבור לתפילה. אבינו מלכנו שלך רפואה,
שלמה לכל חולי עמך. אמן. אבינו מלכנו מן המגפה מן עלתך. אמן. אבינו מלכנו זכור כי עבר אנחנו. אמן. אבינו מלכנו בחור סבל עמותינו. אמן. אבינו מלכנו כי עבר זה עדיננו. אמן. אבינו מלכנו מחיה ועבר ושערנו מנגד עיניך. אמן. אבינו מלכנו זוכר זכור טוב עניך. אמן. אבינו מלכנו עצמה לנשועה בקרוב. אמן. אבינו מלכנו מלכנו ישראל עמך. אמן. אבינו מלכנו מלכנו שחיך. אמן. אבינו מלכנו עולנו בעננו. אמן. אבינו מלכנו עזרו תשובה שלנו בפניך. אמן. אבינו מלכנו שימה כל ירון זרעי בעלינו. אמן. אבינו מלכנו זמנו מענינו. אמן. אבינו מלכנו קבל ברעבים עצות תילתנו. אמן. אבינו מלכנו שבינו כאן בפניך. אמן. נדב בנך, שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני הושיענה, אדוני הושיענה, אדוני הצליחנה, אדוני הצליחנה, אדוני הצליחנה, עלינו אלוהי אברהם, עלינו, עלינו אלוהי אברהם. חנון עננו ויצעק משה לאדוני לאמור נא רפאנה נא ויצעק משה אל אדוני לאמור נא ישראל שעוד רמב"ם ירצו ונאמר אמן.